חצי גז. לא. חצי גז. תפילים את אחורה. צחיק, אבל חצי על גז חלש. נו, מה את נותנת? להזיז אותו בכוחות עצמו? אני יכולה לשכוח את האוטו. רק אל תעשי רוורס, זה אותו פי אחורה. איפה אתה הברק? רגע, שמת את זה לבד? רואה את זה לבד? שוב, תלחצי. על מה עשו שם? אבל אורנית לא חזק מדי. מה זה הברק? תביא רגע לשאול את אבית מה זה הברק. נו, הפך סתירה, נו. נו, תביא רגע. תסתרי לה אורנית, את נראית כמו מהכפר. זה היה ממש מצחיק טוב, לא? אתה יודע מה נצחיק? אני יכולה לשכוח את האוטו. מצחיק. הלך מהברקס אבל. אז תסתרי רגע לבית. תוכל מפה, אני מתבשלת. יואו, זה היה ממש מצחיק. תדליקי מזגן. אני כל כך לצחוק, נו, אני נחנקת. יש לו מסטיק שם? אורנית. לא עונים בבית שלה. הימנית, מה זה? הימנית זה הדבשה, זה העוצר. הארוך, נו, זה הברקס. מה זה העוצר? מה העוצר? אמצעי? האמצעי או שהמצד ימין או מצד שמאל? מה זה ברקסטי שלי? אני אמורה... מה זה מצחיק אותי? נו, האמצעי זה הגז והימני זה הברקס. נו, נפרדת. אחי, רואה את יאללה, נוציא. חכי שהם יעברו. נגש בהם, פתאום יצאו תוליות. יאללה. אבל תקדמי. אני צריכה לקדם את זה. לא נורמלי, את יודעת? אם תעשה משהו טוב, אני 20 שנה בסוף. תגידי לה שאני בא, תעצור ככה את האוטו. אם תדפוק אותו יעלה לי באלפי שקלים. אני לא בסדר, צריכה להגיד, לא יפה. מה קשור לי בטעות? אני נתתי לה בטעות מוזיקה, לא בשביל לנסוע. מה פתאום? מה? הנה בא המשטרה? הנה תפס אותה שוטר, כל החיים שלי יושב בסוהר. מה פתאום, דוד? מה פתאום? מה פתאום? אל תברי שטויות. האוטו גם. המשטרה, מה זה? לא טוב, זה מישהו שורק עם כלבת. את יודעת, אני אשב כל החיים שלי בסוהר. מה? צריך את המבטחות מהר. דוד הגדול, תודה. מה את רוצה? אני רוצה לראות איך אתה נוסע אחורה. בואי, נו בואי. דוד ניסה גם. בואו ניסה, אמרת שניסה רגע, תראה לנו איך אתה נוסע רוורס. נשתה קפה. תראה לנו איך אתה נוסע, איך אתה עושה רוורס. רגע, ככה אותנו איתך. לא, רגע, תסתכלי. רגע, איך הוא עושה? בואי נראה. פיירוז!
איזה קטלני, אז רגע תעשה. דוד רוצה להיות המורה נהיגה שלי? וירד למטה. זה נורמלי. בעמישב, רונית, אני אתן לכם שם בעמישב. מה פתאום? אנחנו רצינו פה לעשות, אתה לא חוזר. לא, לא, אבל לא זה נורא פה, מדהים. בעמישב שם אני אתכם. בוא עכשיו, נו. כן, כן, אבל אנחנו אני נוסעות. עכשיו רואה כדורגל. עכשיו, נו, דוד. איך ידע? אני גם מה אתם זוממים? אני רוצה לעבוד עליי. יאללה, אני קעתי עם אחד. כיף, יואו. יואו, זה שלך, נלך לעשות. אמר לך שתקבל את לבד, לא סתם. יואו, זה ממש קטלני, את זה כיף זה לנהוג. תגידי לו, ספר אותו. שלום, שאני אשאר. דוד, תן לי לנסוע שנייה לשם. זה היה נורא קטלני, אהבתי לנהוג, תודה. איך הוא נלחץ? גרורנית, לא מבינה.